חשבוק? שלום. הלו? שלום. שלום. רציתי לברר, יש לי HTC One 8 מקורי חדש עם האחריות שלכם, ולצערי הוא נפל לי במים. למים? נכון. לא, זה לא באחריות. הבנתי. גם משהו שאנחנו לא מתקנים. אתם לא מתקנים? לא, קורוזיה אנחנו לא מתקנים. לא מתקנים. לא. קורוזיה. אם אתה רוצה, אתה יכול להכניס אותה לבדיקה ב-94 שקלים, אבל אם זה קורוזיה, אז אנחנו לא מתקנים את זה, וגם לא תוכל לקבל החזר כספי כזה תשלום על בדיקה. טוב, אז אני מבין שאני קניתי מכשיר כמעט ב-4,000 שקל. אתם לא מתקנים את זה, אף מעבדה אחרת מן הסתם גם לא. זה לא עניין של שירות, אני מנסה להסביר לך שקורוזיה זה לא באחריות. אני אמרתי אבל אני מבקש תיקון בתשלום, לא בחינם. אני אשלם לך, שירות. זה רשום לך בתעודת אחריות. אני לא מדבר על האחריות, אני מדבר תתקנו לי, תגידו לי כמה עולה התיקון. שוב, אני מנסה להסביר לך שאם זה קורוזיה זה משהו שלא מתקנים. לא מתקנים גם אם זה בתשלום? גם אם זה בתשלום. הבנתי. אז ממי אני אמור לקבל שירות על הפריט הזה? זה אני לא יודעת, כי קורוזיה זה לא משהו שמתקנים. אני מבין שאת אומרת שאתם היבואן הרשמי לא מתקן אם זה קורוזיה, אבל ממי אני כן אמור לקבל שירות על מותג שקניתי בקרוב ל-4,000 שקל לפני מספר חודשים? ממי אני אמור לקבל שירות? ושוב, בנושא הזה אני לא יודעת אם אתה יכול לקבל שירות, כי זה משהו שאנחנו לא עושים. הבנתי. אני מתנצלת על זה, אבל זה... הבנתי. זאת אומרת, גם אם זה לא בגדר האחריות, גם אם אני מוכן לשלם כסף, אין לכם בתיקון בתשלום. כן. הבנתי. בקורוזיה, כן. תודה לך, ביי ביי.